היידי אח שלי, שיר פעילים. אחי, סתום מה, תאריע. טוב, חלאס. הפעיל פה, הפעיל שם. פייל. אם יש איזה עניין, אז הפעיל קופץ. ואם יש נזילה, אז המחסניק משפץ. הדינמיקה די פשוטה, מאוד הבר שלי לא מפוצץ. הפעיל זה שותף שלי, זה אדם שלי, זה... אני והפעיל אליל נפוסי תמיד מטריל, מרוב שהצוותים כל כך טובים, המדריכים מקנים. יאיר אלרוני ועומרי יודעים את העבודה. מה הייתי עושה בלי הרצ"ב שלי? וואלה שאלון נהדה. הפעיל פה, הפעיל שם. איפה? צוות פעילים. הפעיל מי, הפעיל מה? פעילים אלים. הפעיל בו, הפעיל בא. צוות פעילים. פעיל זה צוות פעילים. פעילים אלים. זה צוות פעילים. צוות פעילים. אמא פעילי, אח שלי. הפעיל תמיד פה מורל, קופץ לידי במורל. זה נכון. המלאי בקיוסק כבר עזב. הוא עזב. אם רצית חמצוץ אז חבל. אצלנו זה כמו לה פמיליה. פעיל משוגע וואליה. מי מזלזל בפעיל? תגידו לו שהוא מחוק. פעיל. פעולת פעילים, מה נפעלו? הפעיל שומר על התואר. על מה? נכנס בשבילי לבית סוהר. הפעיל בשבילי הוא הכל לא עזור. תראה את הזולה, הכל פה מפואר. הפעיל פה, הפעיל שם. איפה? צוות פעילים. הפעיל מי, הפעיל מה? מי זה? פעילים אלים. הפעיל בו, הפעיל בר. צוות פעילים. פעיל זה צוות פעילים. פעילים אלים. זה צוות פעילים. צוות פעילים. אני והפעיל זה טים שלה ביוקר. על זה שאני פעיל אני אומר תודה כל בוקר. פעילי מסיע כמו אובר. שכבה גוזרים בשעת צרה כי הפעיל הוא סופר מן, what this thing in the sky? זה מדריך? לא. זה רשג"ד? נא. זה צוות פעילים אלים. זה צוות פעילים. הפעילי, המדריך ביי. צוות פעילים. הפעיל תום, הפעיל גיא. פינקל. צוות פעילים. הפעיל זה אח, הפעיל שותף. צוות פעילים. הפעיל דו, הפעיל רה. פסול עשיתה. על מה? 1,000 שקל דוח! על מה? כוסי לבנה